היום יש לנו טאבלט N12 מהסדרה היוקרתית. זה טאבלט שיש לו 7 אינץ' מסך, מאוד איכותי המסך. יש לו מעבד קורטקס A8 1.2 ג'יגה הרץ. יש לנו הרבה ווידג'טים על המסך, אפשר לראות שעון, מזג אוויר, מוזיקה, תמונות, אפילו תמונות אפשר לראות על המסך. נתחיל לראות מיוזיק. יש גם אפשרות לשלוט בזה מפה. בואו נמשיך, בואו נראה את התמונות. בואו נראה וידאו כבר. אפשר לשנות גם את הרקע. בוא נבחר במשהו עם אפקטים. בוא נראה יוטיוב. נראה סתם המרוץ למיליון. בוא נסתפק בזה. יש לנו פה גם חיפוש קולי. חדשות.
לנו פה פלאש. פה זה האפליקציות, כל האפליקציות, משחקים, מצלמה, יש לנו פה מצלמה גם לסקייפי, זה כבר הווידג'טים. אפשר לשים על השולחן עבודה את האימייל שלנו. בוא נראה את המרקט. נגיד שאנחנו מחפשים משחקים. פה מלא מלא משחקים בחינם, בוא נראה נגיד פרוט נינג'ה, בוא נחליט שאנחנו מורידים את זה. ו-20 מגה זה קצת, יכול לקחת קצת זמן. אפשר להמשיך להתרשם מהחנות, יש פה מלא מלא יישומים. לא, זה אני לא רוצה להוריד. גם את זה לא. עכשיו הוא מתקין ובואו נפתח את המשחק. 2 דקות והמשחק אצלנו. לא רוצים להירשם.
המשחק נגמר. אפשר גם לעבוד בזווית כזאת. נחזור למצב מונח. מסתפק בזה.